פרק כ"א. ויהי רעב בימי דוד 3 שנים, שנה אחרי שנה. ויבקש דוד את פני אדוני, ויאמר אדוני אל שאול ואל בית הדמים על אשר המית את הגבעונים. ויקרא המלך לגבעונים ויאמר עליהם, והגבעונים לא מבני ישראל המה, כי אם מיתר האמורי, ובני ישראל נשבעו להם, ויבקש שאול להכותם בקנותו לבני ישראל ויהודה. ויאמר דוד אל הגבעונים, מה אעשה לכם ובמה אכפר, וברכו את נחלת אדוני. ויאמרו לו הגבעונים, אין לנו כסף וזהב עם שאול ועם ביתו, ואין לנו איש להמית בישראל. ויאמר, מה אתם אומרים אעשה לכם? ויאמרו אל המלך, האיש אשר כילנו ואשר דימה לנו, נשמדנו מהתייצב בכל גבול ישראל. יותן לנו 7 אנשים מבניו, והוקענום לאדוני בגבעת שאול בחיר אדוני. ויאמר המלך, אני אתן. ויחמול המלך על מפיבושת בן יהונתן בן שאול, על שבועת אדוני אשר בנותם, בן דוד ובית יהונתן בן שאול. ויקח המלך את 2 בני רצפה, בת איה אשר ילדה לשאול, את ארמוני ואת מפיבושת, ואת 5 בני מיכל בת שאול, אשר ילדה לעדריאל בן ברזילי המחולתי. ויתנם ביד הגבעונים, ויקיעום בהר לפני אדוני, ויפלו 7 יחד, והמה הומתו בימי קציר בראשונים, בתחילת קציר שעורים. ותיקח רצפה ותאיה את השק, ותתהו לה אל הצור מתחילת קציר, עד ניתח מים עליהם מן השמיים, ולא נתנה עוף השמיים לנוח עליהם יומם, ואת חיית השדה לילה. ויוגד לדוד את אשר עשתה רצפה ותאיה פילגש שאול. וילך דוד ויקח את עצמות שאול ואת עצמות יהונתן בנו מאת בעלי יבש גלעד, אשר גנבו אותם מרחוב בית שן אשר תלאום שמה פלישתים, ביום הכות פלישתים את שאול בגלבוע. ויעל משם את עצמות שאול ואת עצמות יהונתן בנו, ויאספו את עצמות המוקעים. ויקברו את עצמות שאול ויהונתן בנו בארץ בנימין, בצלע, בקבר קיש אביו. ויעשו כל אשר ציווה המלך, ויעתר אלוהים לארץ אחרי כן. ותהי עוד מלחמה לפלישתים את ישראל, וירד דוד ועבדיו עמו, ויילחמו את פלישתים, ויעף דוד. וישבי בנוב אשר בלידי הרפה, ומשקל כנו 300 משקל נחושת, והוא חגור חדשה, ויאמר להכות את דוד. ויעזור לו אבישי בן צרויה, ויח את הפלשתי וימיתהו, אז נשבעו אנשי דוד לו לאמור, לא תצא עוד איתנו למלחמה, ולא תכבה את נר ישראל. ויהי אחרי כן, ותהי עוד המלחמה בגוב עם פלשתים, אז היכה סיבכי החושתי את סף אשר בלידי הרפה. ותהי עוד המלחמה בגוב עם פלשתים, ויח אל חנן בן יערי אורגים, בית הלחמי, את גוליית הגיטי, ועץ חניתו כמנור אורגים. ותהי עוד מלחמה בגת, ויהי איש מדון,
ואצבעות ידיו ואצבעות רגליו, 6 ו-6, 24 מספר, וגם הוא יולד להרפה. ויחרף את ישראל, ויקהו יהונתן בן שמעה, אחי דוד, את 4 אלה יולדו להרפה בגת, ויפלו ביד דוד וביד עבדיו.